שלום כולם, כאן ניה, בועז פיילר, מה שלומכם? איך אתם מתמודדות ומתמודדים? אז הנה, המסע האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 ל-4 באפריל. איך אני שמחה שאפריל מגיע, וואו וואו וואו! עד אמצע החודש, יש לנו עוד שערות בשמיים, אבל אחרי זה אנחנו, אני מקווה, נוכל להתקדם כבר מה... אחר הזמן הזה. תסלחו לי שאני... מי שאני, גם מולכם. בכל מקרה. נכונו לנו עוד שבועיים סוערים. אפשר להגיד שהשבוע הקרוב הוא הסוער ביותר, ואחרי השבוע הקרוב כבר דברים אולי קצת יתרקחו מאמצע השבוע הבא. הזמן הזה עובר, זה המסר העיקרי. קורונה אינה לנצח. הבטחנו שנה טרנספורמטיבית. הנה העולם משתנה, הנה אנחנו משתנות. תנו לכם את הזמן הזה, את ההיריון הזה, את הריברת'ינג הזה, את הלידה מחדש. אל תזלזלו בה, תייחסו אל הזמן הזה ביראת קודש. זה לא הזמן לנוח, זה הזמן ליצור עולם חדש. זה הזמן להתקדם קדימה, זה הזמן לעזוב מאחור דברים שהם כבר לא בריאים, כבר לא נכונים. אגב, מה שאני עשיתי קודם. בוא נדבר על המעברים שקוראים לנו השבוע. אנחנו לקראת הצמידות הגדולה בין צדק לפלוטו, צדק שאחראי על הערה והתרחבות של הידע והחוכמה, ובעצם גם ההצלה שלנו כתוצאה מזה, ופלוטו אל השאול והמוות והלידה מחדש, הטרנספורמציה, אחד שליט קשת, אחד שליט הקרב. הם נצמדים בשמיים, עומדים בקו אחד עם כדור הארץ, והאנרגיה היא אנרגיה של שינוי גדול, של מוות גדול, של לידה מחודשת גדולה. הם לא עושים את הצמידות הזאת לבד, הם עושים אותה יחד עם אלה, אסטרואיד שנקרא על שם אלה, בשם פלס אתנה. פלס אתנה היא אלת החוכמה, האסטרטגיה וההיגיון הבריא. יש לה גם קשר לבריאות במובן של איך לחיות נכון, מה צריך לעשות נכון, והיא גם קשורה להערה לגבי המאמצים שאנחנו צריכות לעשות כדי לפעול נכון. היא הייתה האלה המגנה של אתונה שנקראת על שמה, וגם של הפלדינים, אותם אבירים שהיו בשם הצדק בעצם משליטים את הצדק בעולם. כלומר, יש לה גם צד מאוד הרסני, מאוד לא מתפשר, וכשהיא נכנסת לצמידויות חזקות יש המון מתח לשינוי. כלומר, היא קשורה בקריאות השכמה לצדק שצריך לעשות, לדרך שצריך לקחת, לעבודה שצריך ליטול על עצמנו כדי לנסוע את אותה חוכמה, את אותה בינה על כתפינו. והרבה ממה שאני אמרתי לכם עכשיו זה מתוך פירוש מקסים של אישה בשם סטפני ג'ונסון לצמידויות האלה, שנכתב בכלל ב-2016, וכל כך מתאים למה שאנחנו חוות וחווים עכשיו. אז בואו נדבר על השבוע הזה באמת. יום שבת ה-28 מתחיל באנרגיה כיפית של ונוס במשולש ליופיטר. אם רק היינו יכולים להיות בחוץ עכשיו עם חברים, אבל יש אנרגיה כיפית בשמיים למרות זאת. עם כל זאת, אנחנו תקועות בבית. אין מה לעשות. גם יום ראשון, ה-29 לחודש, הוא יום עם הרבה אנרגיה, אבל אנרגיה כיפית. ממש אנרגיה כיפית יחסית למה שאנחנו חוות וחווים עכשיו. יום שני,
הוא כבר יותר בעייתי, תזזיתי, איך שלא נקרא לו. אנרגיה שם היא כבר מעצבנת יכולה להיות, לא ממש ממושמעת. מאדים ייכנס למזל דלי ביום הזה. כשמאדים נכנס למזל דלי, התנועה שלנו קדימה, הפעולות שלנו הופכות להיות רדיקליות יותר. הן מושתתות מהמוח העליון, הן אנלוגיות והן רחוקות מהרגש ומהלב. הבנתי משהו, צ'אק, אני עושה אותו. ובמקום הזה יש אפשרות, מה יהיה עם שיער שלי היום? שאני נראית כמו... במקום הזה יש אפשרות גם מצד אחד להתנתק מדברים, ללכת קדימה סוף כל סוף. האנרגיה, החשמל נמצא בגוף, אבל מצד שני החיפזון, חוסר הסבלנות, הפתיל הקצר. גם הם מאפיינים של הזמן הזה, ואנחנו נחווה בערך חודש כזה. מאדים גם יצמד אל שבתאי בכניסתו לדלי, והאפקט הזה הוא אפקט שאומר סטופ, תעצרו, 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 משהו פה עוד לא מוכן, עוד לא בשל, זה עוד לא הזמן לפעול, זה עוד לא הזמן לזוז קדימה, תחשבו על זה קודם. זה כמובן גם המובן האישי שלנו וגם המובן החברתי. אני רוצה לקשר את זה למה שקורה בעולם, זה אולי לא כדאי להוציא את הסגר עדיין. תחשבו על זה רגע, תנו לזה זמן רגע להירפא. והדעה האישית שלי זה שאנחנו עוברים את המחלה עצמה מהר, הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבות, שהחיים חוזרים למסלולם הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים, ודווקא קצת לחשוב על מה יקרה אחרי, איך היינו רוצים שהעולם שלנו יהיה אחרי, מה למדנו, האם אנחנו חוזרים לאותו פרפטום מובילה, או שמשהו ישתנה. כי שלא יהיה לנו ספק, זה לא הגל האחרון. זה לא הגל האחרון של הטרנספורמציה. זאת אני מבטיחה לכן. אבל זה מאוד תלוי בשינויים שאנחנו נעשה, גם בחיים האישיים שלנו וגם בצורה הקולקטיבית שלנו כמין, כגזע. הפעולות שלנו הופכות להיות מתקדמות יותר, הופכות להיות שקולות יותר, הופכות להיות בוגרות יותר, אנחנו מתיישרות עם הפעולות שלנו. והקרמה מספרת לנו כאן מה אנחנו לא צריכות לעשות יותר. אוי ובוי לנו! עכשיו, יום רביעי הראשון לחודש, ברוך בואך אפריל, שכמה שאתה יפה אפריל, כמו ניצן של פרח, כמו דבורה בתוך ניצן של פרח. ומה שאני רציתי להגיד על האחד באפריל זה שזה לא יום טוב לקומוניקציה, הוא יום נהדר למחשבות ככה מפליגות, אבל לאו דווקא לתקשר רצונות בסיסיים קטנים של האגו, של הצ'קרות היותר נמוכות החוצה. יש יכולה להיות שם קצת חוסר סבלנות וחוסר סיפוק. לעומת זאת, יום חמישי נראה ממש כיפי. נראה ממש כיפי ככה עד הערב. מהלילה, הייתו, כאילו אתם, הייתי אומר, תגדילו בארוחת הערב כדי לצום בלילה. כי הלילה עצמו יכול להיות אינטנסיבי מדי, קצת חסר סיפוק, קצת שופט מדי. אז הייתי אומר, תתחילו מוקדם את יום חמישי, אבל גם תסיימו אותו מוקדם. תלכו לישון. כי יום שישי בערב הוא כיפי גם, ממש. אז תשמרו אנרגיה ליום שישי בערב, כאילו יש לכם לאן לצאת מהבית, אבל תחגגו את עצמכם, תחגגו את החיים, תחגגו את זה שאנחנו נושמות ונושמים. תחגגו את זה שניתנה לנו האופציה להסתכל על עצמנו שוב. תחגגו את זה שהעולם הזה ממשיך והוא מלא בכל טוב. ועכשיו, אם נחלק את המשאבים בצורה יותר שווה, יהיה לנו עולם יותר נפלא. גם לי, גם לך. אני לא יודעת למה אני מדברת בחרוזים. אולי זה בגלל מה שקודם אני... כן, כנראה. בכל מקרה, האנרגיה הזאת מבקשת בריאה מחדש. וככל שאנחנו נתקרב אל הצמידות הזאת בין פלוטו בין פלוטו ליופיטר, אנחנו נרגיש את האנרגיה גדלה. אנחנו גם לקראת סופרמון שלישי בשבוע הבא, ירח ורוד במאזניים.
אז האנרגיה הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, ומאמצע השבוע אנחנו מרגישות את זה. ואם אנחנו ננסה לשקוט על השמרים, forget about it. שינויים, זה עכשיו. וכל שינוי שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נודה לעצמנו אחר כך שלא ויתרנו לעצמנו עכשיו. תנטעו, תנטעו, תנטעו. תעשו, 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 תנצלו את הזמן הזה. תראו לעצמכם מה אתן שוות. מה אתם שווים? מי אתם? עכשיו שאתם לבד. תילחמו בעצב. תילחמו בנגטיביות, תילחמו בפחד, בזאב הפנימי הזה, שכל היום נאבק עם החיוביות, עם האור, עם השמחה, עם הסיפוק. תראו לזאבים האלה באיזה צד אתן עומדות. עכשיו. כי עכשיו זה חשוב. לא רק לכם. גם לי. גם לכולנו. האחריות בידינו. לא בידי גנץ, ולא בידי ביבי, ולא בידי דרי, ולא בידי אדלשטיין, ולא בידי טיזינמו. בידינו האזרחים. נולדנו לתוך עידן אנדלי. זה ממש הקורונה הזאת, היא לידה לתוך עידן אדלי. בצורה הכי אמיתית שלה, כולם מתחילות להשתמש בזום, באינטרנט, מתקשרות דרך רשתות חברתיות, כולנו מתחברות, אבל כולנו לבד, אוטונומיה, תודה רבה, אני עצמאית, לבד בביתי, אבל אני נורא אוהבת לדבר עם הקבוצות שלי, עם החברים שלי, גם העידן אדלי. אז יום שישי כיף של יום, וונוס בו נכנסת למזל תאומים, והיא תשהה במזל תאומים הרבה יחסית השנה. זה מדבר על הצורך שלנו בגיוון חברתי, זה מדבר על הצורך שלנו בעדכון של הדרכים שבהם אנחנו מספקות את עצמנו, בהבאה של הנושאים האלה לפרונטל קורטקס, למוח ההגיוני שלנו, קדימה. ובעצם זה הזמן להשקיע, להשקיע במערכות יחסים, מגוונות, להשקיע בדרכים שונות לעשות כסף, כל מיני דרכים, לא אחת, לא שתיים, כל מיני דרכים שכולן אולי מתקשרות לגזע אחד מסוים שקוראים לו אתן. אבל אני עכשיו יש לי הרבה יכולות. I'm a jack of many traits. ואני יכולה להוציא את הקלף הזה כשאני צריכה, והוא יביא לי ערך. ואני יכולה להוציא את הקלף הזה כשאני רוצה, הוא יביא לי ערך. ואם אני רוצה להתייחס למשל אל עצמי, בביטוי הג'נדריאלי שלי, אני מרגישה שיש מקומות שאני אותה כסות הרבה יותר גברית, ויש מקומות שאני אותה כסות הרבה יותר נקבית, וממש נוח לי עם זה, וזה בסדר, וזה פלואידי, ומותר. כולנו, לכולנו מותר. ושתקום עכשיו האחת או האחד, שלא הרגישו פעם בחיים שלהם באיזשהו מקום באופי שלהם, ובחוויה שלהם שהחיים שהם גבריות מדי, או שהם נשיים מדי בתחום מסוים של החיים. ואכן אולי עשו שם עבודה שגרמו להם להרגיש יותר נוח עם עצמם במקום הזה, עם הזמן. כלומר, לא רק שכולנו מציגות את הפנים השונות האלה במקומות שונים בחיים שלנו, כך גם הפנים האלה משתנות. אני יכולה להיות הרבה יותר נקבית במקום שהייתי בו הרבה יותר זכרית לפני 10 שנים, וההפך. וזה נקרא התפתחות. וזה מצוי בכולנו, וזה בסדר. ויאללה, תכנסו לעולם הייחודי שלכם, תראו לנו את הצבעים הייחודיים שלכם. אתם אומרות לי שאני אמיצה? תהיו אמיצות בעצמכם. תזרחו. אין דבר שישחרר אתכם יותר, שישמח אתכם יותר עכשיו, שישחרר וישמח בסופו של יום גם את העולם סביבכם. גם אם זה יהיה קשה, כי ללכת קדימה אומר ללכת קדימה. להתנתק, ובאיזשהו מקום ללכת את הצעד הבא ממה שיש סביבכם. זה אף פעם לא קל. תמיד צריך להתייחס בכבוד לכל מי שנמצא שם איתכם. לא לזרוק אותם מאחור. להילחם עליהם. זה הזמן להשקיע במערכות יחסים ולהשקיע בדרכים לפרנסה.
גם יום שישי, גם יום שבת, טובים למחשבות האלה של איך אנחנו יוצרים ערך אסטרטגי. ובשבוע הבא אנחנו מתחילים את יום ראשון עם הצמידות הזאת, יום שבת, יום ראשון עם הצמידות המדויקת בין פלוטו לבין צדק, ואנחנו הולכים לקראת אותו סופר ירח בשביעי לחודש, שברגע שהוא קורה גם מאדים יעמוד במרובה לאורנוס, שזה זמן של מהפכות. כלומר, אנחנו יכולים לראות אנשים יוצאים לרחובות בזמנים האלה, אנשים קמים מהכורסה ומוחים. זה זמן של מרידות, וזה זמן של זעזועים, זה זמן של שהעצבים הרבה יותר קצרים, גם במובן האישי, האינטימי, בבית, במשפחה, תזהרו. אבל בהחלט זמן שבו האדמה יכולה יותר לרעוד, ודברים יכולים להשתחרר, הקיטור יכול להשתחרר. אז נראה מה יהיה בשבוע הבא גם כן. ובינתיים, אני רוצה להגיד לכם, שמי שרוצה וצריכה תמיכה, מי שנמצאת בחרדה, מי שנמצאת בחוסר ודאות ורוצה לדבר איתי, תתקשרו, תיצרו קשר. זה זמנים מיוחדים ואני תומכת בקהילה שלי. עזבו אתכם כסף עכשיו. מי שבאמת צריכה תמיכה, שתיצור קשר. מי שבאמת צריך תמיכה, שתיצור קשר. אנחנו מחזיקות אחד לשני את הידיים. תעשו את זה גם אתן עבור היקירות והיקרים לכם. שנקרא pass that energy on, תעבירו את זה הלאה. והכי חשוב, תהיו בריאות, תהיו בריאים, תחיו הרבה. והכי חשוב גם כן, אם אנחנו כן מדברות על כסף, אז אני החלטתי לפתוח קורס אינטרנטי בחצי מחיר, מהמחיר הרגיל שלו, בשלושה תשלומים של 500 שקלים כל אחד, זה 1,500 שקל לקורס מלא איתי. יכולות לנצל את הזמן שלכם בבית עכשיו, ולהפוך להיות אסטרולוגיות בשביל עצמכן, קודם כל, ואז גם בשביל אחרות ואחרים בחיים שלכם. ואתם מוצאות מהקורס הזה עם יכולת לפתוח מפה לבד לעצמכן ולכל אחד ברמה בסיסית. אז הנה דרך טובה להשקיע בעצמכם בזמן הזה, שלושה תשלומים של 500 שקלים כל אחד, וכמובן גם לזה צרו איתי קשר, כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם מקשיבות, תודה שאתם משתפות, תודה שאתם מגיבות. שנחיה הרבה ונשגשג. כניה בועז פיילר. Litrot.